entry level נכנסים להייטק הפודקאסט שיכניסו אתכם להייטק. Uh, שלום ברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט entry level נכנסים להייטק uh, והיום אנחנו מארחים את uh, אורי ברם. אהלן אורי. Uh, אורי הוא למעשה אנחנו uh, פגשנו אותו הפוסט ממש. Uh, גם מושקע וגם שקיבל המון המון תעודה על הקורסים שעשית כדי ללמוד ובעצם ללמוד לבד ולהיכנס תעשיית הייטק כמפתח פרונטר, נכון? כן. Okay. מדהים. לקחנו גם את ה... ברשותך, השתמשנו בפוסט, העלינו אותו כמאמר והיום אנחנו נפגשים כדי באמת לשמוע את הסיפור המלא מאחורי הדברים, גם על התהליך, על ההחלטה, נכון? וגם על הלמידה שלך עצמה וגם על התהליך של הקבלה. אז אהלן נורי, זו הייתה הקדמה שלי, okay. מה שלומך? בסדר. אז תודה רבה שבאת היום לפגוש אותנו. דיברנו קצת לפני זה, אבל אנשים לא מכירים כל כך את הסיפור האישי, הם מכירים את הפוסט שלך ואת הלמידה העצמית שעשית, הם לא מכירים כאילו את הדמות שמאחורי זה. וכאן הסיפור הוא לא פחות מעניין מאשר הלמידה העצמית. אז בוא ככה, תספר לנו קצת על עצמך, שאנשים יכירו. אז קודם כל אני אורי, בן ארבעי שלוש, מרעננה. נשו, שתי ילדים, כלבה, שני חתולים, ג'ירפה, הכל. ובאמת, אני יכול לספר באמת על כל הדרך שלי לעולם התכנות, היא דרך ארוכה. כי כשהייתי צעיר, בשנות ה-20 שלי, עבדתי בתור מטמיע מערכות של חברת נס בבית חולים יחילוב. אוקיי. Okay. הייתי אחראי על המערכת רפואית בכמה מחלקות וזה היה בעיקר הדרכת צוות, טיפול בתקלות, אפיון המערכת. אנחנו מדברים כאן על לפני... כמה? בשנות האלפיים. או. Oh. כן, ממש כשהדינוזרואים עוד צעדו בארץ ובאמת זו עבודה שמאוד אהבתי ו... לא הייתי מתכנת אבל כן זו הייתה עבודה טכנית מחשובית ותמיד היה לי משיכה לעולם הזה אבל באיזשהו שלב סאפ כבשה את בית החולים והמערכת הזאת יצאה מבית החולים ומצאתי את עצמי בלי עבודה ועברתי לעבוד בתחום הביטוח הייתי בבק אופיס של הביטוח עסקתי בביטוחי מנהלים דברים כאלה, וזה היה, כמו שאמרתי לך קודם, זה היה, הפך להיות מקום שלא אהבתי להיות בו, אבל זה היה אזור הנוחות, זה מקום okay. שהיה משכורת סבבה, לי משפ... ויש לי משפחה לפרנס, ובאמת כל הזמן ניכר בי, בי הרצון להיות בעולם התכנות, בעולם התוכנה. כי מאוד נמשכתי. ממש רחוק, כאילו הביטוח לתוכנה, כן? כן. רק את זה לא אמרנו בהתחלה, היום אתה עובד בסטארט-אפ שנקרא... גנטאי. כן, זאת אומרת, היום אתה נמצא בלב, באמ-אימא של ההייטק, כאילו זה פרש ב-20 שנה, כאילו ביטוח, סאב וביטוח, והיום אתה... כמה זמן אתה נמצא שם עכשיו? עכשיו שנה. שנה, זאת אומרת, כאילו רק עכשיו, לצורך העניין, אתה ממש ממש חלום שעשית, כאילו 20 שנה. מדהים. כאילו, זה זה ממש מדהים, יפה ו... מאוד. וזהו, ובאמת שנים ארוכות, כל הזמן משהו אמר לי, אמר לי, תעזוב את הביטוח ולך לתכנות, ומצד שני זה צריך לפרנס ואני לא יכול לעזוב. עד שהגיע שלב שאמרתי, די, אני, אני חייב לעזוב, אני לא יכול יותר, והלכתי ללמוד באיזושהי מכללה גדולה. מתי זה? ומוכרת 2017 משהו כזה, לא, לא, כן, לאחרונה יחסית מה שנקרא. את האמת זה מבחינת, אני זוכר מבחינה טכנולוגית, אם נדבר במונחים טכנולוגיים, זה היה עוד עם הג'אווה סקריפט הישן, ו-HTML ו-CSS עם פלואות, ולא היה פלקס, ודברים ישנים, אבל למדתי ג'אווה במכללה הזאתי. ובמקביל ללימודים שלי, לצערי, אמא שלי חלתה בסרטן ריאות, וכשסיימתי את הלימודים באותה מכללה, אז לא, לא היה לי, לא, לא יכלתי לחפש עבודה בתחום, הייתי צריך לטפל באימא שלי, אני בן יחיד. ליוויתי אותה משהו כמו שנתיים עד שהיא נפטרה, oh. ו, ויצאתי, זאת אומרת, הרגשתי נורא. הרגשתי נורא שהלכתי ועשיתי את הצעד הגדול, השקעתי 20 אלף שקל, עשיתי את הקורס, ובעצם, אם אתה לא עוסק בזה שנתיים, אתה שוכח הכל. כן, תכלס כן. אתה לא יכול, זאת אומרת, אני צריך ללמוד מאפס עכשיו. אני יכול רק לתאר את התמיכה והשיחות בבית, אתה יודע, כאילו, אתה עוזב את הזה למשהו אחר, וזה כאילו, זה לא קל. בוא נגיד שגם לא חזרתי אחרי זה לעולם של ביטוח. כן. ידעתי שאני איכשהו יחזור לעולם המחשוב, לא ידעתי איך, והלכתי לעבוד במוקד מחשוב של מערכות מידע בעיריית רעננה. כבר כן, ואני מודה שתוך כדי ידעתי שאני אתחיל ללמוד, ומתישהו אני יחזור לעשות את ההסבה הזאתי, ובסופו של דבר אני אהיה מתכנת. ואז הגיעה הקורונה. ו... 2019. זאת אומרת, 2017 למדת, כן. סיימת לימודים, קיצר 2019. 2019? כן, סוף 2019. 2019. 2019. 2019 התחילה okay. הקורונה, כן. וזהו, ואז הגיעה הקורונה, אני יצאתי לחל"ת, זאת אומרת, לא, לא עבדתי יותר. וקיבלתי אס אמ אס ממשרד העבודה, מלשכת התעסוקה, שמזנין אותי לעשות על חשבון משרד התעסוקה קורס פרונט אנד של עמותת תפוח, וזה היה קורס של שלושה חודשים, והקורס, בסוף הקורס לא הרגשתי שאני יכול לחפש עבודה אחרי שלושה חודשים של מה שעשינו בקורס. זאת אומרת, נגענו ב-HTML, נגענו ב-CSS, נגענו בג'אווה סריט, נגענו ב בריאקט, אבל לא הרגשתי שזו הייתה נגיעה עמוקה מספיק ומספקת שאני אוכל לשבת ברעיון ולהתקבל. זה נכון, אבל לדעתי, כאילו, כמעט בכל הכשרה שדוחפים המון ידע בזמן קצר, ואנחנו פוגשים את זה באמת בקבוצות, אבל אתה תרחס עוד פעם, שכולם גורמים את הלימודים, לא משנה אם זה תואר ראשון או זה בוטקאם, והם חושבים שכאילו מחכים להם עכשיו במפתחות, הנה אה, הכנה שלך לטסלה, כאילו, חכה. כן. שזה הדלתא זה באמת לעבוד בידיים, כאילו, וזה נכון להרבה תוכניות. אז... תראה, אני יכול להגיד לך שבאמת המסר בסוף הקורס היה, אה, הקורס נגמר, אבל העבודה שלכם רק מתחילה. Okay. ואתם צריכים לעשות כמה שיותר פרויקטים וכמה שיותר אה, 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 ללכלך את הידיים על מנת שבאמת אה, תוכלו למצוא עבודה. ו... ובאותה תקופה שבאמת הייתה אה, קורונה ולא עבדתי, אה, התחלתי באמת לבדוק קורסים אה, ביודני. Okay. כי את ה-20 אלף שקל כבר שרפתי. <laughs> ועד, אז, והזמן, אז היה, 20 אלף היה... שקל ועוד, ועוד, ועוד בוטקאפ. ו ו והתחלתי לעשות באמת הרבה קורסים ביודמי, ואני מודה שבהתחלה התחלתי ולא סיימתי אף קורס. כי הרגשתי, ובאמת זה נקודה שגם הרבה פעמים שואלים בקבוצות של ג'וניורים בפייסבוק, ובדיעבד אני יכול להגיד, יש הרבה קורסים שהם הקורס המלא שילמד אותך הכל, The mastery of web development, the full boot מה שאתה לספר לך מקודם, אני אמרתי לך, זה אותה סיטואציה, יש לי את הקורס של אנג'לה, התחלתי אותו, כן, ואז אמרתי, כאילו זה, כן, זה מרפרף על חלק מהדברים. בדיוק, בדיוק. ובאמת המסר שלי להרבה אנשים שמתלבטים מה ללמוד, אם לקחת את הקורס של אנג'לה, אם לקחת את הקורס של ההוא, שזה קורסים מקיפים, אז באמת, למדתי בדרך הקשה, כי באמת התחלתי, קניתי את הקורסים האלה, התחלתי אותם, והבנתי מהר מאוד שכמו שאמרת, הם מרפרפים. הם, הם, הם לא נוגעים ב, ב, בהרבה אספקטים שחשוב לדעת, שחשוב לדעת. ובאמת מהר מאוד שיניתי את, ה, את הטקטיקה, את האסטרטגיה שלי, לקחת קורסים פר נושא. זאת אומרת, okay. אם, אם אני צריך לדעת בהתחלה HTML ו-CSS, אז זה קורס ב-HTML ו-CSS, אחרי זה קורס בג'אווה. איך ידעת את, איזה, קורסים, איזה קורסים לבחור? זאת אומרת, לפי מה? כאילו, אני, למשל, פעם ראשונה שכנסתי ליודמי, ראיתי מה שיש לו הכי הרבה כוכבים. לא, גם מה שיש הכי הרבה כוכבים והכי הרבה קניות. אתה מבין? בגלל זה קניתי את אנג'לה, כי יש לה איזה 20 אלף אנשים קונים כן. את הקורס שלה. אז קודם כל, כמובן שלראות של את הדירוג, לראות את הביקורות, אבל גם שאלתי. זאת אומרת, לא התביישתי, שאלתי בקבוצות ב... בפייסבוק ו... ואני זוכר שאז באמת היה נקודת מפנה ששאלתי ומישהו יצר איתי קשר בפרטי ואמר לי רק בראד טראברסי, בראד טראברסי המלך. אוקיי. Okay. ואני אז עוד לא ידעתי שזה המלך, היום <laughs> אני יודע שהוא המלך ובאמת אם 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 אני כן אגיד עשיתי את הקורס html css של ברד uh, טראוורסי זה רשום גם במאמר הזה שלי. עשיתי קורס ג'אווה חובה של ג'ונס קורס מעולה. בואי הנה אנחנו מקודם אני אעלה את זה למסך העלינו את זה לכאן אה, הנה. זה הקורס של ג'ונס נכון? כן. זה קומפליט ג'אווה סקריט קורס. אהה. אותו אקספרט. מה מה שחשוב לי להגיד למה הוא הכי טוב והוא קורס מעולה. כי, כי ג'ונס, אחד הדברים שמאפיינים אותו זה ההעמקה והיסודיות שלו. זאת אומרת, אתה לא, לא לומד רק איך לעשות דברים עם ג'אווה סקריפט, אתה ממש לומד איך ג'אווה סקריפט עובדת מתחת למכסה המנוע, הוא ממש <אז> הוא אומר את זה בקורס under the hood. ואתה okay. מבין דברים שאני חושב שבתור מתכנת אתה צריך להבין. צריך להבין מה זה אתה עושה מתכנת טוב, שעובד, מה שנקרא, שקבל עבודה, כן. צריך להבין מה זה ה event loop, מה זה ה-call stack. איך, איך, למה, כאילו, אתה יכול להבין דרך ה-call stack, למה בעצם הטיימרים, הסט-טיימאוט והסט-אינטרוויל הם לא באמת מדויקים. אתה אומר שאלה דברים שבלימודים כלליים לא הגעתם אליהם בכלל? זאת אומרת, ב... לא, אתה לא יכול להגיע, זה קורס של 60 שעות. זה קורס, זה קורס-קורס. כן. וזה דברים, זה עקרונות. שגם הרי בסופו של דבר היום לא כותבים בוונילה ג'אווה סקריפט, עובדים בריאקט, אבל כדי להבין גם איך ריאקט עובדת, צריך להבין איך ג'אווה סקריפט עובדת. אוקיי. Okay. אתה צריך להבין מה זה פרומיסים, אתה צריך להבין שבעצם כל הקלאסים בג'אווה וכל הדברים האלה זה רק סינטקטיק שוגר, זה, זה לא באמת קלאסים, כאילו. אתה צריך להבין את הדברים לעומק, ובקורס הזה באמת אתה מקבל את הדברים האלה. אתה חושב שבקורסים האלה? בן אדם נגיד שלא עשה בוטקאמפ או איזה הכשרה לפני, מישהו שהוא בא מאפס יכול להיכנס ובאמת להבין? כן, כן. כי גם אני לא הייתי... אה, זאת אומרת, באתי די אה, חסר ידע. כי למרות מה שאתה לומד, אתה לא לומד. אתה, אתה, אתה לומד לאט לאט מה שאתה... ואתה מבין מה אתה צריך לדעת. זאת אומרת, זה נבנה בהדרגה. כן. זאת, בהתחלה אתה באמת... אה, תראה, תכנות זה שפה. זאת אומרת, כמו כן. שאתה אמרת קודם כל שחיית תקופה בארגנטינה. ו, ו, ושפה חדשה זה, זה משהו שבהתחלה זה, זה, אתה לא מבין כלום. לאט לאט אתה מבין פה ושם. ועל ידי החזרתיות, וזה לדעתי גם העיקרון של תכנות, על ידי החזרתיות אתה מתחיל להבין את התחביר, אתה מתחיל להבין את השפה ואתה מתחיל לשלוט בה. Okay. ו... ו... ופה אני באמת מגיע לברת טראברסי. אני ש... בוא נעלה אותו למסך, בדיוק אתה, זה הקורס של פשוט לחפש ברד טראברסי ביודמי. בדיוק. וגם קורסים שלא עשיתי שלא, אני חותם עליהם. כמה קורסים שלא קנית? ארבע, חמש. לא יודע, פשוט חמישים וחמישה שקלים, חמישים שקל לקורס, כן. כאילו... כן. שלוש מאות שקל סגרת פינה על זה, <laughs> יפה. ו... <laughs> ואמרתי לך את זה גם קודם. אז באמת בתקופה ההיא שהחלטתי שאני כן צריך להתחיל ללמוד לבד, שהקורס בעמותת תפוח היה סבבה, אבל לא הספיק לי, עבדתי בללמוד. זאת אומרת, הייתי קם okay. בבוקר, מ-9-10 בבוקר עד הערב, הייתי פשוט יושב וכותב קוד כל היום. ועכשיו, מה שמאפיין את הקורסים של ברד טראברסי, שזה קורסים שבהם אתה עושה כמה שיותר פרויקטים. להבדיל נגיד מקומות אחרים שזה מה, מצגות וכאלה דברים. תראה, בכל קורס אתה עושה פרויקט. כן. אבל ברוב הקורסים עושים אחד, שניים פרויקטים שמדגימים איזשהו רעיון גדול, נגיד ריאג, ויש המון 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 מצגות ופרקים בקורס שהם תיאורטיים ומסבירים תיאוריה ותיאוריה ותיאוריה. כן. ואני מודה שאני השתעממתי מזה, ופשוט אה, אה, לא הרגשתי שאני מבין ולומד. ואצל ברד טראברסי יש כמובן תיאוריה, אבל כל הזמן כותבים ועושים. וכמו שאמרתי קודם, כמו ששפה אתה שולט בה על ידי שאתה מדבר אותה, כן. אז גם בתכנות, ככל שאתה מתכנת יותר, ככל שאתה כותב יותר קוד, אז אתה מתחיל כבר להבין את מה שאתה עושה. קיצר אז <אח> אם נסכם כי דיברנו על זה בשיחה מקודם באמת אם נסכם את זה כאילו לתמצת את זה שכאילו בסוף זה רק בידיים כל הזמן זה כאילו תובנת האובייס שכאילו כאילו זה כאילו האובייס של לעשות את זה אבל גם צריך לבחור כאילו את, את המבנה לימודים שמאפשר את זה זאת אומרת, בטראברסי אתה אומר, זה פרקים קטנים, נקרא לזה מיקרו-לרנינג, תתרגל. זה לא, זה... בוא נגיד שיש לו, ברוב הקורסים שלו זה מתחיל מפרויקטים קטנים, ומגיע לפרויקטים גדולים. ויש לו גם שתיים, שלושה קורסים, שזה, כל הקורס זה פרויקט אחד גדול. אבל נקודה שרציתי להגיד זה שיבואו וישאלו, רגע, אז אני לא מבין, ישבת, אתה על המחשב, הוא מדבר, הוא אומר, תכתוב, קונסט. זה, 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 תעשה, אז בעצם אתה עושה קופי פייסט, אז זה לא, זה לא ככה למדתי. אוקיי. Okay. כי, כי ככל שאתה חוזר יותר על הקוד, אז אתה כבר מתחיל לזהות תבניות, אתה מתחיל להבין אה, אה, איך הדברים אמורים לעבוד. ואז בעצם השיטה שבה למדתי הייתה להתחיל את הקורס, לראות, אה, לעשות אולי את הפרויקטים הקטנים הראשוניים, ואז כשמגיעים לפרויקטים היותר גדולים, לא הייתי, הייתי רואה מה הולכים לבנות, והייתי עושה את זה לבד. אוקיי. Okay. ואז בסוף שסיימתי, הייתי רואה את הקורס. טוב, את זה, זה, הרבה זאת, הרבה זאת, זאת הרבה. נקודה חשובה, זאת אומרת, אתה, חוץ מלעבוד בללמוד, קיבלת החלטה מודעת בלעבוד בלעבוד, מה שנקרא, כי, כי זה מה שהולכים לעשות בעבודה, זה בדיוק okay. כמו ב... זה אנחנו שומעים הרבה, שג'וניורים, עולים הרבה פוסטים תנו לי הזדמנות לעבוד זה לא עניין של הזדמנות מי שמראיין אותך כראש צוות הוא מזהה אם עכשיו הוא צריך לענות לך כמו השיעור של ברד טראברסי להגיד לך איך לעשות את הדברים או אם אתה זה מיומנות לנסות לעשות לבד כן. וזה כאילו זה, זה הפיצוח שלך אתה התאמנת למיומנות שבגללה יגייסו אותך לעבודה כן, okay, okay, לא ידעתי את זה. בדיוק, <laughs> אבל זה, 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 זה הרבה ג'וניורים באמת, הם, הם, זה מה שלא לא מכיר, לא מכירים כי הם לא נמצאים בתוך זה. כן. Okay. אבל בסוף כשראש צוות בא לראיין אותך, הרי מה עובר לו בראש? אין לו זמן, הוא לא רוצה, הוא לא, הוא, יש לו דדליינים, הוא צריך לייצר מוצר, יש לו סיניור שצריך בכלל לפתח משהו, הוא כראש צוות. אנשים, ג'וניורים או בכלל, מי שעוד לא נכנס לתעשייה לא מבין את העומס שיש בתעשייה בעבודה עצמה. אין משאבים של זמן לקחת בן אדם ולהסביר לו דברים. כן. Okay. והמאמנות שאתה התאמנת עליה, זה איך לפתור את הדברים לפני שקיבלת הסבר. Okay. אז אתה באמת בודק בדיעבד, נכון? כאילו אתה בודק אם, אם פתרת את זה נכון. כן, okay. <laughs> ואני גם יכול להגיד שהיו הרבה דברים שבסופו של דבר uh, הקוד שלי היה שונה ממה שנגיד בראד טראברסי עשה. אבל הייתי לגמרי שלם איתו, כי, כי גם בראד טראבלסי אומר, גם בקורסים, כל מפתח עם הזמן מפתח את האופי ואת הסגנון פיתוח שלו. כן. ו ואם זה עובד, ואם זה עובד וזה כתוב נכון, זאת אומרת, זה לא איזה קוד מכוער, קוד ספגטי כזה. אם זה עובד, אם זה כתוב נכון, אז, אז סבבה, זה גם דרך לעשות את הדברים. וגם הפרויקטים שעשיתי, באותה תקופה, כל פרויקט לקחתי אותו למקום שלי. זאת אומרת, עשיתי עיצוב משלי, עשיתי פיצ'רים משלי. תשמע, גם לעשות לבד וגם לעשות משהו ואולי להיכשל, מלמד אותך יותר מאשר לעשות כמו טופי. זה נקודה שאתה יודע מה, אם באמת הרבה ג'וניורים יאזינו לזה, אז יש לי באמת נקודה שאני שומע אותה הרבה פעמים עולה, אבל אני חושב שהיא צריכה לקבל מענה. וזה גם אולי איזשהו דבר שגם אני הסתובבתי איתו כשלמדתי. וכשלמדתי באמת שאלתי את עצמי כל הזמן, מתי אני, שאלתי את עצמי, מתי אתה חושב שתגיע למסה הקריטית של הלימודים שאתה עכשיו יכול לחפש עבודה? זאת אומרת, מתי אתה מגיע לרמה כזאת שאתה שולט בקוד ברמה מספיק מכובדת שאתה עכשיו יכול? להגיד הנה אני מוכן להתחיל לעבוד ו... ואני חושב שלשאלה הזאת, יש... הזאת יש תשובה משני חלקים קודם כל יש דבר כזה איזושהי מסה קריטית זאת אומרת אתה צריך להגיע למקום שאתה בטוח ואתה כן יודע על מה אתה מדבר כי באמת ברעיונות עבודה יש הרבה מראיינים ששואלים שאלות טכניות שאלות תיאורטיות איך הדברים עובדים ולמה הם עובדים ככה ולמה בחרת לעשות את זה ככה ולא ככה, ואתה צריך להבין כן. מה עשית ולענות על זה. אבל מצד שני, מתכנת לעולם לא ידע הכל. ותכנות זה לא מבחן אה, בלי חומר. זאת אומרת, תכנות זה, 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 זה תמיד עם ספר פתוח, כן. שנקרא גוגל, שנקרא Stack Overflow. אבל, אבל המיומנות לדעת על מה אתה תקוע. בדיוק ככה. לא, לדעת מה לכתוב בחיפוש, בדיוק. להבין שאתה מבין מה שאתה לא יודע. בדיוק, בדיוק אבל, אבל זה בסדר לא לדעת. זאת אומרת, כמתכנת אתה לא אמור לדעת הכל, אלא אתה אמור, כמו שאמרת, לדעת בדיוק מה, איפה אתה, אני, אני יכול להגיד לך עכשיו שאני תקוע באיזשהו משהו בעבודה שלי עם איזשהו באג, אני עדיין לא יודע מה הפתרון, אבל באמת המיומנות של מתכנת זה לדעת לחקור את אותו באג, כי כביכול הכל כתוב כמו שצריך והכל אמור לעבוד, אבל אתה אמור באמת לדעת לחפש את ההיגיון שאומר למה כנראה זה לא עובד ולפי זה לחפש את הפתרונות. ו, ובאמת מה שאני רוצה להגיד למתכנתים זה צעירים, ג'וניורים, זה שזה בסדר לפעמים לא לדעת. ו ו וצריך לדעת איך לשאול את השאלות הנכונות בסטאק אוברפלואו, בגוגל, ו וברוב המקרים. ואת זה אפשר לעשות אה, רק כשאתה נתקע מספיק פעמים לבד. <laughs> כן. ולא, ולא, ושלא יאכילו אותך בכפית. כאילו <gibli gibli> אתה צריך <gibli> פשוט <פה> להיתקע כדי... <gibli> וכשאתה נתקע, וכשאתה נתקע, ואתה מתוסכל, ואתה מחפש פתרון, ואתה יכול לבזבז הרבה זמן תקוע, אבל בסופו של דבר אתה פותר את זה, ועשית את זה לבד. אז הפתרון נחקק בך כל כך כן. חזק, שזה כבר זה uh, שלך, זה, זה למידה. כן. אז, אז בוא נסכם בך בנקודות בשביל מי שמקשיב. פעם ראשונה אתה מדבר על לקחת קורסים, לפרק את זה לחלקים. ולהתעמק בכל חלק לעצמו. כן, קורס פר נושא. לא לעשות קורסים של גם HTML, גם CSS, גם JavaScript, גם React, גם Node.js. הבנתי, אז אוקיי. וזה כאן אתה התאמון. זה, אמרתי לך את זה קודם כשדיברנו, זה תפסת מרובה, לא תפסת. זה המקרה הקלאסי. אתה אומר, טראוורסי וג'ונס, אלה שני הקורסים שאתה... ויש עוד מישהו, אם תיכנס למאמר שלי. בוא ניכנס למאמר, שנייה. ג'ון סמיגלה, נראה לי. של איזה אתה זוכר? זה בריאקט. בריאקט, בריאקט. בריאקט. זה מישהו שאני מאמין לפי הסגנון של הקורס שלו. בריאקט? אני מאמין שהוא בעצמו למד מבריאט טראוורסי. הוא למד מאוד בסגנון של... אוקיי, React Tutorial Project. כן, זה גם קורס ריאקט שאתה עושה בו... ג'ון סמיגלה. כן, אתה עושה גם בקורס הזה עשרות פרויקטים. זה קורס מעולה, מאוד הנזון, uh, יש גם צד תיאורטי, אבל יש המון, בעיקר, זאת אומרת, יש uh, הרבה שיעורים תיאורטיים, אבל כל שיעור תיאורטי מוצמד לו פרויקט, זה גדל לאט-לאט. אז, אז נוסיף את זה כנקודה, אז, פור... אז, אז הנקודה הראשונה שאמרנו זה באמת לקחת פה קורסים שהם ממוקדים? וגם לחפש קורסים שיש בהם הרבה פרויקט, הרבה הנדזון. הרבה הנדזון, ככה לומדים, ככה לומדים. הטיפ הנוסף שאמרת זה שאתה בחלק מהפעמים, זה גם בשיחה שעשינו של... לפני, אמרת לי שאתה מנסה, לפ... אתה מסתכל מה הוא מנסה להשיג בתרגיל, okay. ולפני שאתה רואה את השיעור, אתה פותר את זה בעצמך ואז רואה את השיעור. לפני שאני רואה בכלל את כל הפרק, זאת אומרת את כל ה... אם נגיד uh, עכשיו uh, this section, we're gonna build the project, בלה בלה בלה. אוקיי, אני מבין מה, מה הוא רוצה להשיג, ואני בונה את הפרויקט לבד. ובסוף אני עושה, אני רואה... בסוף אתה הרבה. מסתכל על הפתרון שלו. את כל, ה, את כל הסקשן הזה של הקורס, שמלמדים שם את הפרויקט. אוקיי, אז זה נקרא לזה הטיפ השלישי, והטיפ הרביעי אמרת זה, אתה עבדת בללמוד, וזה משהו ש... זה כאילו, הייתי ב... קורא לזה שהוא טיפ על, אבל בסוף, מראיין שמראיין אותך, הוא מרגיש אם אתה עבדת. בסדר? כי mm. אף אחד לא רוצה לגייס מישהו שסיים קורס, זה לא מעניין. כן. Okay. הוא רוצה להביא מישהו מסוים. עכשיו, ברגע שאתה אומר, אני עובד בללמוד, אז מה זה לעבוד בללמוד? לעבוד בתכנות זה לעבוד בללמוד. כאילו, כמו שאתה אמרת, אתה לומד כל הזמן. Okay, okay. אני יכול להגיד לך שממש ממש בהתחלת הדרך, עוד לפני שהתחלתי את הקורסים ביודנ"י, היה לי, אני חושב ששאלתי בקבוצה, בפייסבוק, אם בתעשייה מסתכלים בצורה פחות... אם בעצם בתעשייה פחות מעריכים מי שלמד ביודמי. ובתגובות התחיל דיון, ואני אמרתי שלדעתי בתעשייה מחפשים אנשים עם פרויקטים, אנשים שעשו דברים. ובסופו של דבר צדקתי. כי, כי באמת בדרך שעשיתי, יש לי בגיטה מהתקופה ההיא משהו כמו 40 פרויקטים, oh. שזה דבר שרואים. גם גם נקודה חשובה, כשאתה עושה פרויקט, אז כל הזמן תעשה קומיטים, זאת אומרת, אל, אל תתחיל את הפרויקט ורק בסוף תעלה אותו לגיטה. אלא כל הזמן, תוך כדי שאתה עובד, תעשה פוש לגיטה בשלבים קטנים בפרויקט, כדי שגם אנשים מהצד יוכלו לראות שבעצם הייתה לא... הייתה עבודה לאורך זמן, ולא באתר... שהייתה באת, פה עבודה כן. באמת לאורך זמן. שלא באת ועשית כן. קופי פייסט. כן, כן, את שאלת את אתה זה. אתה אומר כאילו עץ, ש, עץ שנופל ביער ואף אחד לא שומע אם הוא נפל, אז פה זה כאילו... זה ובאמת, קודם חשבתי שבאמת, אחרי, הלימוד, אחרי השלב של הלימודים, כשמחפשים עבודה, אז צריך גם להגיש את הדברים בצורה נכונה. אוקיי. זה אומר אתר אישי, אתר אישי יפה, אתר פורטפוליו יפה, גיטאב יפה, וגיטאב יפה זה אומר שכל פרויקט שאתה עושה יש לו רידמי יפה ומסודר. זה דבר שאתה עשית תוך כדי או בסוף? את הפרויקטים את תוך, כדי, תוך כדי, תוך כדי, אז הקפדתי שיהיה לי רידמי לכל פרויקט, רידמי יפה מפורט. כל פרויקט שעשיתי העליתי לנטליפיי או, או הרוקו שאפשר כן. יהיה לראות את האתר. Uh, וככה באמת כל מי שנכנס לגיטאפ שלי יכול לראות את הפרויקטים שעשיתי ולראות את האתר בלייב. נראה ف... לי שאנחנו uh... גם נעלה, אולי כאן נעלה אחרי זה גם לינק או משהו לגיטאפ שלך שאנשים יראו, כאילו okay. איך זה נבנה והכל, זה יכול להיות מעניין. כן, okay. ו... ובאמת uh, הלינקדאין uh, צריך uh, לשקף. זאת אומרת, זה אחד הדברים שכן למדנו בעמותת תפוח, היו לנו סדנאות תעסוקה. ואז אמרו, מי שבאמת אין לו עדיין תעסוקה אה, מקצועית, שהוא לא עבד בתכנות, הניסיון התעסוקתי, הניסיון התכנותי במרכאות, צריך להיות בפרויקטים שעשית, וזה מה שאתה צריך להציג בלינק. אני, אני חושב שאנשים מפספסים, זה מה שאני, רואים את זה כל הזמן בקבוצות, הם מפספסים בניסיון, או שהם מבלבלים, בניסיון, בניסיון בעבודה, בניסיון של בניסיון לבין להחתים כרטיס. כשראש צוות שואל אותך אם יש לך ניסיון, זה הוא לא, פחות מעניין אותו אם החתמת כרטיס איזשהו, באיזשהו מקום. כן. כמו, כמובן שיש חפיפה מסוימת, זה כאילו אם עבדת במקום מסוים, אז, המקום הזה סינן אותך ובדק אותך, mm. אז, אבל לא באמת לזה מתכוונים. זה לא אם העברת כרטיס עכשיו וש, במשך שלוש שנים באיזה מקום, אבל מה עשית שם? זאת אומרת, הניסיון זה כאילו זה שאתה נגעת בידיים ונתקעת עם דברים, כי הרי בסוף עבודה בהייטק זה מפתחים דברים הרי מאפס. כן. ואת נתקעים כל הזמן וכל הזמן mm -hmm. צריך לחשוב ובסוף ככה בוחנים אותך. זה שאיך לדעת לכתוב עכשיו שורות של קוד זה לא לפתח תוכנה בסדר זה שאתה יודע את שפת התכנות. זה שפה אבל לטעון טיעון. זה לא רק לדעת השפה זה גם לבין את הלוגיקה של טענה לוגית של למה זה כן וזה לא זאת אומרת זה משהו שבא אך ורק באמת ממלגעת בידיים. איך אתה רואה את הדרך שאתה עשית, איך השפיע עליך בקבלה על עבודה, או איך הצגת את זה? זה משהו שאמרנו שננסה לדבר עליו גם. חוץ מהתיעוד וכל הדברים האלה. <ש> <ש> לא, אני רק רוצה לסיים להגיד את הנקודה שהתחלתי קודם, זה באמת גיטה מסודר ועם פרויקטים ש... זאת אומרת, עם פרויקטים שיש בהם. שמציגים את עצמם, כי אני רואה פרויקטים של אנשים אחרים ואין שם רידמי, אין שם קישור אה, אה, לאתר, אין תיאור של פרויקט וזה דבר חשוב. אתר אישי, אה, פורטפוליו, אתר פורטפוליו, לינקדאין. אז יבוא ג'וניור ויגיד, אין לי ניסיון בעבודה, מה אני אשים בלינקדאין? שים, שים פרויקטים שעשית, שים פרויקטים שעשית, שים תקופה שלמדת ועשית פרויקטים וזה תהיה תקופת תעסוקה. תחס השנה שישבת בבית, כמה זמן לקח לעשות את ה-11 קורסים האלה, לדעתך? שמו עשרה חודשים. עשרה okay. חודשים, ישבת ועבדת בכתיבת קוד. כן, okay. וגם בקורות חיים, אז אם אין לך ניסיון תעסוקתי, שים פרויקטים, שים את הפרויקטים ההיילייטס שאתה גאה בהם, ושים אותם, או שאתה גאה בהם, ושים אותם בקורות חיים. זה נכון שאתה yeah. אומר, כולם עושים פרויקטים, והם חושבים שאיזשהו ראש צוות עכשיו הולך לרעב, כאילו, גם אם כבר יש לך פרויקט, כאילו, זה, זה כמו מסעדה, אתה לא אומר לך, בן אדם, מה, יש אוכל במקרר, איך תאכל? תגיש לו את האוכל, שיבוא, שיבוא לו, שיבוא לו לתרום, שיבוא לו, ליתום, שיבוא לו כן. להסתכל, בסדר? כן. ש... שירצה. כן. כי ברגע שאין רידמי, אז הוא נכנע, אז הוא אומר, טוב, אני לא עכשיו, הוא לא הולך לקרוא את הקוד שלך, אף אחד לא הולך לקרוא את הקוד שלך בגיטאב. יקרו את הרידמי, יראו מה זה עושה, יבינו, אה, הוא מבין עניין, זה עשה משהו מעניין. אולי יפתחו קובץ פה כן. ושם, אם, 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 אם יש עניין. כן. אם יש עניין אולי גם, אולי גם יפה. אפשר לקרוא לזה סוג של לשווק את הפרויקט, או נכון. להקל על ה, על, ה, על ה... לא, אבל שוב, אני חושב שהמשפט שאהבת שאמרתי זה לעבוד בללמוד. חד משמעי. זה לעבוד בלחפש עבודה. ובאמת, אם נדבר על התקופה שהחלטתי לחפש עבודה, אז כמובן ששלחתי... מיליוני קורות חיים בלינקדאין בעיקר, ו וכמובן שמתוך המיליונים ששלחתי חזרו אליי משהו כמו בין חמישה לעשרה אני לא זוכר בדיוק, והייתי בתהליכים בחמישה מקומות. שמה, זה לא טריוויאלי בכלל, <אז> בשביל בן אדם שכאילו לצורך העניין למד, כן, לבד כאילו... אבל אני גם רוצה לציין שבאחד המקומות שהתמיינתי אליהם ובסוף לא התקבלתי, קיבלתי לעשות פרויקט של שבוע. ממש, הם נתנו שבוע לעשות בית. פרויקט, מטלת בית. וזה היה הפרויקט שהוא היה אחד מבתי הספר הכי גדולים שהיו לי. כי פה לא היה לי קורס, לא היה לי שום דבר, שום רפרנס. כן. כי בסופו של דבר, כשיש לך קורס, אז יש לך איזשהו רפרנס, אם אתה באמת נתקע. Uh, ופה אין כלום, צריך להתחיל משהו מאפס. ללכת שקור... לסטייק אורפלו לא באמת, כן. לא לבראד, <laughs> כן. <laughs> <laughs> ולא רק זה, גם, גם בסוף שסיימתי את המטלה, אז אמרו לי, אוקיי, בגלל שאתה ג'וניור בלי ניסיון והכל, אנחנו גם רוצים לראות איך אתה uh, עשית את זה עם רידאקס uh, ת'אנק, ואנחנו רוצים שתעשה את זה עם רידאקס סאגה. אני בחיים שלא שמעתי את המילה הזאת סאגה, ידעתי שיש רידקס טאנק, מה זה סאגה? וכמעט אין על זה סרטונים ביוטיוב, ואם יש על זה סרטונים ביוטיוב זה סרטונים שלא היו רלוונטיים אליי בהודית רצוצה. כן. ובאמת היה איזשהו קורס שקניתי, קניתי כל כך הרבה קורסים והיה איזשהו קורס שלא עשיתי, אבל הם כן היה שם באמת התייחסות לנושא הזה, באמת פה היה לי את האתגר הכי גדול, כי הייתי צריך לקחת, בקורס הם מימשו את הרידק סאגה בצורה אחרת לגמרי ממה שאני הייתי צריך לממש, והייתי צריך באמת להבין איך, איך, איך אני לוקח... לעשות רוורס אנג'ינג'ינג, ללמוד ולחזור. בדיוק, איך אני לוקח את מה שהם עשו וליישם את זה במקרה שלי, ועשיתי את זה. ו ולמרות שלא התקבלתי, וירקתי המון דם על, על המטלה הזאתי, למדתי ממנה המון, וזה הכין אותי ל ל למטלות הבאות ולמקומות הבאים. וזה גם קישה שתמיד הייתה לי ב בתקופה איפה, הזאת. יפה, אתה, זה... אתה מתייחס בעצם לתהליך של המיון כהמשך של הלמידה. תראה, אני, אני... כי הרבה אנשים מתלוננים על מטלות בית, ואתה לוקח את זה הפוך, אתה אומר, חבר'ה, זה ככה זה. תראה, הגישה שלי, הגישה שלי תמיד הייתה ש, שבאמת כל דבר בחיים אתה יכול למנף ליתרון. זאת אומרת, יבוא מישהו ויגיד, מטלת בית זה, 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 זה מבזבז לי זמן, זמן זה כסף ואני סתם מבזבז פה זמן. ואני אומר, זה אין מצב נתון, זאת אומרת, זה הדרישה שיש ממני, אני לא יכול לשנות אותה. אז בואו נמנף אותה להזדמנות ללמוד. ו, ובאמת, אז בתקופה ההיא, הרבה רעיונות עבודה היו בזום, והקלטתי אותם, ולמדתי מהם. יפה. ש... ובאמת, כל תהליך חיפוש העבודה, אז כל מקום שלא התקבלתי, למדתי ממנו לקראת המקום הבא. שמע, זה נראה לי, אחד באמת, עד עכשיו דיברנו על טיפים של הלימודים עצמם, אבל... החיפוש עבודה זה, זה גם, זה התהליך, זה קשור ב, באופן ישיר לעבודה עצמה. זאת אומרת, כל הפרו... השאלות שמתקילים אותך, זה לחייב אותך ללמוד מה אתה לא יודע, ולחזור כן. חזרה למה שנקרא לשולחן סרטוט. ועם כל הלימודים שעשיתי לקראת, שעשיתי בקורסים ובפרויקטים, כשהייתי בתקופה של רעיונות עבודה, גם את זה, יש את זה במאמר שלי, עשיתי לימוד אחר לגמרי ולמדתי לקראת רעיון עבודה. Okay. והלימוד לקראת רעיונות עבודה היה לימוד בעיקר תיאורטי. יש לי הרבה, באמת זה עשיתי ביוטיוב, יש לי פלייליסט של אה, אה, באמת הכנה לרעיונות עבודה, ועשיתי, ממש סיכמתי, יש לי כתב יד מכוער, אז אני לא יכול לשתף את הסיכומים האלה, אה, וסיכמתי הרבה. Uh, כי באמת אתה מגיע לרעיון עבודה, ואתה לא יודע איזו שאלה ישאלו אותך, שאלה תיאורטית, וצריך להתכונן לזה ולעבוד כן. ba, ba, בהכנה הזאת, וזה גם עבודה. יש איזה אנקדוטטוד שנזכרתי כן. בה עכשיו, שהתחלתי באמת לחפש עבודה ופיזרתי את קורות החיים שלי, חזרו אליי מאיזשהו מקום, uh, ואני אגיד, מאיזשהו uh, חברה בינלאומית ענקית. Uh, ממש חברה בסדר גודל של, איך uh, אומרים זה גמפה. כן. Okay. Uh, אבל לא לתפקיד של תכנות. Okay. תפקיד של uh, תמיכה טכנית, שאולי נכתוב סקריפטים בפייתון, משהו שלא למדתי, הרי אני למדתי JavaScript, HTML, CSS, React, uh, וזה היה תפקיד של תמיכה טכנית, אולי גם uh, כתיבת uh, סקריפטים. Uh, ובחברה מאוד uh, גדולה, מאוד uh, יוקרתית. Uh, אני זוכר שהתייעצתי עם חבר שהוא עובד uh, בתחום ההייטק, והוא אמר לי, אם החלום שלך, ושם גם, uh, גם המשכתי, הייתי ברעיונות וזה התקדם, והייתה לי הרגשה שאני יכול להתקבל לשם. אוקיי. Okay. Uh, והוא אמר לי, אם החלום שלך זה להיות מתכנת. השקעת עכשיו כמעט שנה בללמוד תכנות, כן. Okay. ואתה עכשיו לא תלך לעבוד בתור מתכנת? אין, אתה שורף הכול. והנקודה שאני רוצה להגיד, זה גם כשמחפשים עבודה, ואתה בהתחלה, ואתה אומר לעצמך, מי אני? מי אני? איזה מושתן אני? מה עשיתי? קורסים ביודמי? <laughs> מי מסתכל הכיוון okay. שלי בכלל? והנה פה מציעים לי עבודה עם משכורת לא רעה בחברה שחלום לעבוד בה, וזה לא תכנות, אמרתי לו, כאילו בסופו של דבר אמרתי לו תודה. כן, כי אתה עכשיו חצי שנה, לא תתכנת. מה זה חצי שנה? אפילו יותר. וככה גם התייחסו אליך, לא כאלה מתכנת. לא כאלה מתכנת. ו... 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 תשמע, אני בן 43, והתחלתי לעבוד בתכנות בגיל 42, וגם בעבודה אומרים לי את זה, וגם אני אומר את זה לעצמי, איך לא עשיתי את זה כל החיים? אבל בסופו של דבר אין אה, טוב מאוחר מאשר אף אה, פעם. אתה מגיע לכאן אבל קודם כל היכולת שלך זה ההתרשמות כי היכולת שלך אה, לתכנן את עצמך או לבקר את התהליך שאתה עושה בא מאיזשהו מקום מהבגרות הזאת, והבשלות הזאת בסדר, אני מנחש אה, לזה, לדעת להעיד על עצמך של מה שאתה יודע מה שאתה לא יודע ולייצר מזה תהליך זה תהליך אה, זה בפני עצמו זה דורש כאילו איזושהי פרספקטיבה אחרת. אבל אני כן חושב, מקודם אני, גם אמרת לי, מקודם, שהסיפור ש... שלך הוא לא, לא בהכרח רלוונטי, כי אתה אמר, רגע, הייתה לי את ההזדמנות של הקורונה, נכון? נכון? וכאילו אמרת, רגע, וזה, זה לא פייר, אני ישבתי עשרה חודשים בבית, כי לא הייתה ברירה, אבל uh, קודם כל, הקורסים, או איך שעושים אותם, אפשר לעשות את זה תוך כדי הלימודים, זאת אומרת, כן. אם מישהו עושה עכשיו תואר ראשון במדעי המחשב, הרי באוניברסיטה לא הולכים להשיב אותך לכתוב את הקוד כמו שאתה עשית. ואותו דבר אם זה מישהו שגר אצל ההורים, זאת אומרת זה לא רלוונטי, כאילו ההזדמנות של הקורונה וזה שאתה בן 43 עם ילדים והכל, וזה מה שעשית בבית, אפשר להנדס את זה בצורות אחרות, אבל בשורה התחתונה, השורה התחתונה היא, מה שאתה אמרת, זה לגעת בידיים, כמה שיותר, להיתקע. אבל, אבל, ו... אבל, אבל שוב, אני רוצה לשפוך מיינד צוננים ולהגיד שזה היה שמונה שעות ביום במשך עשרה חודשים. וואו. ובגלל זה גם כשהתחלתי לעבוד, שום דבר לא השתנה, כי אני, אני עובד יומיים מהבית שלושה ימים, סליחה, יומיים מהמשרד שלושה ימים מהבית. כשאני עובד בבית זה בדיוק, זה, זה אותו דבר כמו שהיה טוב. כשלמדתי. פה אתה צודק שאתה כישראל לא מכיר הרבה אנשים שמחליטים לעבוד וללמוד לתכנת והם עושים את זה בדיוק בקצב של עכשיו יושב עליך ראש צוות עם יעדים. אני הייתי ראש צוות. זה לא, זה מדהים. כמה זמן נגיד מרגע שהחלטת שאתה מתחיל לחפש עבודה עד שהתחלת לעבוד בפועל? חודש. וואו. וואו. לא סתם. לא... הייתה לי ברירה כי נגמרו ליברמן הפסיק את ה... שמע, ותשמע, ואני, יש לי אופי כזה, אני שם יד ואני משיג אותו. שמע, כל הכבוד, תכף נגמר לנו הזמן, אבל זה מרתק, זה גם, שמע, ברמה האישית אני מזדהה איתך, כי אנחנו בו, הייתי באותו מקום, על עצמי אני יודע להעיד שאני, אחת הסיבות, לא הייתי את התחת הזה לשבת לעשות, אז הלכתי לעשות מה שאני עושה היום. מדהים. אני חושב שיש כאן גם הרבה השראה וגם הרבה פרקטיקה. כן. וזה מאוד מאוד יפה. טוב, אורי, ממש תודה שבאת. תודה שאירחת. והבאת כאן המון נקודות, אני חושב שאנחנו גם ניקח ו... ונסכם את הנקודות, אני מבקש ממך לאשר, ו... כי זה נקודות מדהימות. ולכל מי שהקשיב עכשיו לאורי, אפשר למצוא אותך בלינקדין. בלינדין, אורי ברם, אורי ברם, גם בפייסבוק, אני חושב מי שיכנס לקבוצה מתכנתות ומתכנתים ג'וניורים, אה, ויחפש אה, אורי ברם בעברית. אה, יש אה, את הקבוצה כאן פשוט שאתה פשוט. אוהב, ל... אתה, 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 אתה עונה בה הרבה, נכון? מתכנתות ומתכנתים ג'וניורים. יש כאן גם איזה פוסט שחשבנו לדבר עליו אולי בפעם אחרת, אבל yeah. אתה גם כותב כאן הרבה מהתשובות למי שיש okay. שאלות. יש גם כמובן את המאמר שלך איתנו. תשמע, אני אומר, מאז המאמר, מאז הפוסטים בפייסבוק, הרבה פונים אליי גם בפרטי, במסנג'ר, ובכיף, בכיף. טוב, יפה מאוד. מי שרוצה, מוזמן לפנות. תודה רבה, וניפגש בפרק הבא. תודה רבה. בכיף.